האופק, לא ממש על האופק, אבל כמעט על האופק את העיר בית שמש, רמת בית שמש, לכיוון, קצת לכיווננו מולנו, מימין לבית שמש, מצפון לבית שמש, שם הייתה המושבה ארטוב. מארטוב יצאו ה-35 בדרך אל הגוש, יצאו 38, נשארו 35 ונהרגו בקרב 35. בינינו לבין בית שמש יש את המחצבה, מחצבת שפיר, וקצת מימין למחצבת שפיר, חדי העין יכולים לראות, יש גבעה קטנה מימין למחצבה, טיפה לכיווננו, זאת גבעת הקרב של הלמדי. אז זאת גבעת הקרב, וזאת מחצבה, וזאת בית שמש. ממש... כן. כן, המחצבה שמה. משמאל המחצבה וקצת לכיווננו, קצת פחות, קצת קשה לראות את זה, אבל רואים שיש שם כפר ערבי, זה הכפר ג'אבה. זה הכפר ג'אבה, מעל הגה הסולרי של הלולים. בין הכפר ג'אבה לכפר צוריף שנמצא מדרום לו, תכננו לעבור החבר'ה של הלמדי, והם לא הצליחו. מימין אפשר לראות את העיר ביתר ואת צור הדסה. אגב, כששואלים איפה פה הקו הירוק, איפה פה קו שביתת הנשק שהיה עד 67, רואים אותו, נכון, רואים אותו, איך רואים אותו? איפה שירוק זה ישראל הקטנה, מה שאנחנו קוראים כאן, ואיפה שהר טרשים קירח זה ארץ ישראל הגדולה. ואנחנו נמצאים פה גם בתוך אזור ירוק, אבל זה יחסית לא מאפיין את יהודה ושומרון. אגב, יש שיר מאוד יפה כששומעים אותו פה, אפשר להבין אותו לעומק, שמספר את כל סיפור ייאור ישראל הקטנה בשנות ה-50. רצו בעצם לטעת יערות על הגבולות על מנת לסמן את הגבול, ואת התוצאות של המבצע ייאור הזה רואים עד היום. לשתול ולנטוע, לחרוש ולזרוע, היא תשובתנו לבעל הזרוע. אדם ללא שורש משול לאבק, ולב הנוטע בנטע ידבק. נוטע איננו תייר ואורח, ימסור הוא נפשו על השתיל הפורח. איתן יעמודו מול אש וחזיז, שהוא סער ורעם אותו לא יזיז. ט"ו בשבט בחבל לחיש, חנניה רייכמן, ואפשר לראות את זה בשטח פה, איך שכל האזור שנמצא בתוך ישראל הקטנה מיוער. אבל אנחנו פה בענייני גוש עציון. על הגבעה כאן למעלה היה קיבוץ עין צורים שהוקם ב-46. ב-47 תכננו להקים עוד קיבוץ בגוש עציון. השומר מרדכי יגאל, דמות מיוחדת וציורית מאוד, היה אמור להוביל את מקימי הקיבוץ למקום שבו אמור לקום הקיבוץ. הוא קצת שיקר בניווט ושם אותם ממש פה בלולים. אתם רואים את הלולים האלה? הלולים האלה נקראים חוות רבדים. זה חוות לולים של ראש צורים, שהם היום בשותפות איתנו בלולים האלה. וחוות רבדים בעצם שוכנת על המקום שבו היה קיבוץ רבדים. ואתם יכולים לראות שבעצם מה שעשו פה זה היה מאוד מאוד בעייתי. הגוש נפל והכל יש היסטוריה, אבל הקימו פה בעצם שני קיבוצים במרחק של, אני יודע מה, 400-500 מטר אחד מהשני. לא עושים דברים כאלה בדרך כלל. רבדים הייתה צריכה להיות עוד למטה. ופה זה בעצם גוש, היו שני גושים של רכישות של קרקעות של קק"ל. אחד הגוש הזה ואחד הגוש באזור, מדרום לאלון הבודד, באזור כפר עציון, המנזר הרוסי, צומת גוש עציון. איפה נחלים? נחלין, כן. כל האדמות פה זה אדמות נחלין, ואת נחלין לא רואים, היא נמצאת פה למטה. ומה שכן רואים זה, בעצם אמרנו, את ביתר עילית, ואת צור הדסה, ואת מבוא ביתר, כן? ואת נסרים, נסרים באופק, כן? נסרים, מבוא ביתר. סליחה, נס הרים, בר גיורא וצור הדסה, מבוא ביתר, שטח מת שלנו.
צהל נסרים, יישוב שהתחדש עכשיו. הגיעו חבר'ה גרעין מעורב של דתיים חילונים, בעיקר דתיים ודתלשים, וגרו פה. יש שם היום שני שרים שגרים שם בנסרים. שר התקשורת ושר התרבות. רבדים זה איפה שעלולים, כן. המגדל שם זה עוד מרבדים? לא, המגדל, לא, זה לא עוד מרבדים, המגדל זה בגבעות. זה עוד למטה, זה מתחבר. המגדל החום, הברזל. המגדל שמירה, לא, לא, הוא לא מרבדים. למעשה כל מה שהיה בגוש, מלבד איזה שני בתים הרוסים בכפר עציון ובמסעות יצחק, הכל נהרס ואין למעשה שרידים, שרידים בני ימינו ב... פה בגוש. כן, הפסגה של הסנסן, אני יכול לזהות, היא נקראת הר סנסן, ואם אתם, יש חירבת סנסן ויש הר סנסן. זה ממש קשה להבדיל, אבל אני אראה לכם, אני אראה לכם. אתם רואים את הסככה פה למטה? מעל הסככה יש עץ אורן. מעל עץ אורן רואים גבעה שהיא מיוערת בראשה. היא למעלה עם עצים גדולים מאוד, ומתחתיה יש אזור חום כזה, חום צהוב. זה חירבת סנסן, בסדר? עכשיו תיקחו שתי גבעות ימינה, ואתם רואים פה את עמוד חשמל הקרוב, ויש שם איזה עוקף כזה, ואז יש פה עוד הר, זה הר סנסן. קרח, כן, שפיצי כזה קצת, כן. זה הר סנסן, זה פסגת הגובה של הסנסן. זהו, אנחנו נעבור לצל וניתן לעמוס... למעשה במסגרת נוגחת. והאימונים היו מוכתבים על ידינו, ברור. ואני זוכר שרבדים הייתה צריכה ללכת לכיוון יטה מצדה. ואיך נותנים להם נשק? אז השיטה הייתה כזאת. אתם יודעים מה זה ג'ריקן? ג'ריקן זה מיכל דלק, ג'רי גרמני. אז היינו לוקחים מיכל דלק כזה שלוקחים ביד, חותכים אותו לשניים, מכניסים, מחברים אליו סטן ותחמושת, סוגרים אותו חזרה ומרתחים את החיתוך, ממלאים דלק, ונוסעים עם הטנדר, אני נוסע איתם עד יטה, אחרי יטה כבר אין משטרה, שופכים את הדלק לרכב, פותחים את הג'ריקן ומוציאים את הנשק. כך הובלנו נשק בתקופת המנדט, ברור, כל הדברים האלה. אבל האימונים היו אימונים. וגוש עציון, אני הייתי מפקד גוש עציון שבועיים ימים, מתי זה היה? זה היה בתחילת 47. הייתי מפקד הגוש. הייתה מתיחות, ניסו אז להוביל נשק במיכלים גדולים, ובדקו עם השיטה בסדר, ועשו את זה. ואז שלחתי מחלקה מקריית ענבים. הערכה שלי הייתה שאנחנו נצטרך להוביל יחידות לגוש עציון. והמחלקה צעדה מהר טוב, הר טוב נסעו ברכב, וצעדה לגוש והגיעה לגוש בלילה. זאת הייתה מחלקה. מאוחר יותר, כששמעתי שדני מס ניסה להגיע לגוש מבאר בית וגן למעשה לגוש וחזר חזרה מפני שלא הגיע לגוש, ואז אני נסעתי אליו לבית הכרם, שם הוא היה בגימנסיה, ואמרתי לו, תשמע, אנחנו ניקח אותך להר טוב. ואתה מהר טוב תלך לגוש. אז הוא שואל אותי, יש לך סייר? אני אומר לו, כן.
זבולוני מכפר חסידים, שהלך עם המחלקה והגיע הנה, הוא ילך איתך. אבל דני, תצא מיד עם חשיכה. עם חשיכה. דני יצא ב-11:30 בלילה. יצא ב-11 בלילה. הגיעו אותו מפקד הזה שלא יצא, נכון? אוקיי. ואני הובלתי שיירה, זה כבר מלחמה, הובלתי שיירה לביתי במושב. והגעתי הביתה. ואני אומר לשושנה בבוקר, תשמעי, לא שמעתי מדני מילה. אני מפחד. ואז בחדשות שמענו על עולם מדי. זה דבר נורא. אני מספר שני דברים. אחד, איך הובלנו נשק. זאת הייתה שיטה. ונסענו עם נשק. אני היו לי מיכלים, מערכת ריתוך עם מיכל חמצן, שידעתי לפתוח את המיכל ובפנים היה ברן ותחמושת והכל. אתה נוסע לירושלים, היה צ'ק פוסט בכניסה לירושלים, פילבוקס. עוצרים אותי, אני עם הנהג, עגבניות ומלפפונים של קריית ענבים, מחפשים, לא מוצאים, ואני רוצה לנסוע לבית הערבה עם הנשק, אז הקצין הבריטי אומר לי, אתה את הרכב אנחנו לוקחים ואתה תבוא לקחת אותו במגרש הרוסים. הוריי גר בירושלים, הלכתי ברגל הביתה ולמעשה לא ישנתי בלילה. כן ללכת למגרש הרוסים או לא ללכת? והלכתי למגרש הרוסים. הם לא מצאו כלום, עשיתי סקנדל עם העגבניות וכל הדברים ונסעתי לבית הערבה. אני מספר לך סיפור איך מנהלים את האימונים והעברת הנשק וכל הדברים באותה תקופה שפלסטינה מנדטורית. זה רק הסיפור הזה. תודה רבה, מוס. הלל, אתה רוצה לספר? מי הלל? הלל מה? פוסק. מה? פוסק. פוסק. הראל, אני גם איש הראל, אבל מהדור השני, אנשי מלחמת יום כיפור. הפעם אני גאה זה גם... זה הדור השלישי. יום כיפור זה הדור השלישי שלנו. הדור השלישי... לא נריב, לא נריב. מאה אחוז. אני הפעם גאה להשתתף בסיור הזה בכבודם של המחותנים שלי, יצחק ג'קי חפר, זכרו לברכה, ורעייתו, ברכה חפר, שתיבדל לחיים ארוכים, אנשי רבדים. יצחק היה הכשרת בית זרע, פלוגה ג' והגיע לרבדים, היה בפלוגה ח'. רעייתו, ברכה, הגיע עם גרעין השומר הצעיר שעשה השלמה ברבדים. שניהם נפלו בשבי, היא חזרה אחרי חודש, הוא אחרי פחות מ10 חודשים, נישאו וחיו כמה שנים בקיבוץ רבדים החדש, ביתי נשואה לבנם. כמו שאומר יוני, בהראל מסגרים מעגלים. תודה לכם.